אני נמצאת עכשיו בגבעת האלון, האלון הבודד, בגוש עציון. ואני ממש נדהמת ומופתעת לראות שהסלעים שעמדו כאן והנציחו את הלוחמים לא נמצאים כאן. הלוחמים במלחמת השחרור, זה פשוט חרפה לדעתי שמועצת גוש עציון הסירה את הסלעים, העיפו אותו מכאן, ובמקום זה תלו איזשהו שלט עם תמונה, אבל אין כאן שום זכר ללוחמים שלחמו על הגוש ושום זכר למי שהיה כאן. במקום ארבעת הסלעים שציינו כאן את הלוחמי גוש עציון, עשו כאן קיר הנצחה לנפגעי פעולות איבה, לנרצחים. והנה עכשיו יש אלון שלא העתיקו אותו, אבל אין שום זכר ללוחמים שהיו כאן. אז אתם יכולים לספר, תושבי גוש עציון, כמה שאתם רוצים על הלוחמים, אבל כשילדים מגיעים לכאן לשחק ולא רואים את האבנים האלה, את הסלעים האלה, את הציונים האלה של הלוחמים שהיו כאן, אז לדעתי אתם פוגעים בהיסטוריה ופוגעים בזכר הלוחמים. אני מאוד מקווה שתשנו את זה ותחזירו את הסלעים, למרות שאני בספק אם תעשו את זה. תראו את הסככה הזו שמגינה על השולחן חול, או מה שזה לא יהיה, על הטופוגרפיה של גוש עציון. הסככה הזו לטעמי הייתה יכולה להיות למשל במנזר הרוסי או בבית הספר שדה בכפר עציון. לא היה נגרע שום דבר אם זה היה שם, באחד המקומות האלה. וזו חרפה לגוש עציון, למועצה ולמי שהיה אמון על ההחלטה הזו. מהחלטה אומללה להזיז מכאן את הסלעים שהנציחו את הלוחמים שלחמו על הגוש במלחמת השחרור.